שלום, אני קורין, ואתם תכף תראו סדנה שעברתי במכללת BPM בתל אביב. תחילת ספטמבר 2014, שתהיה לנו שנה טובה. אני שמח לארח חברה טובה ויוצרת נפלאת, קורין הרר, אז עכשיו שר כפיים שוב. תודה. שמח תמיד שאת פה. אני מאוד שמחה להיות פה. אני רוצה, אפשר לספר להם איך אני הגעתי לפה? כמובן, כן. כי שתבינו את הקשר שלי עם יריב, לפני 3 שנים זה היה. אני עוד לא לימדתי באף מקום. כאילו, לא חשבתי שאני צריכה ללמד, לא חשבתי שאני יכולה ללמד, לא חשבתי בכלל שאני ולימוד זה הולך ביחד. ואז קיבלתי טלפון מ-BPM, ולאורך השנים הרבה טלפונים קיבלתי, אבל לא יודעת, הטלפון הזה מ-BPM עשה לי כזה, בלי סיבה באמת, לא ידעתי כלום, אבל הטון שרותי, חברה שלי, בת זוגתי, אמרה לי שהם דיברו איתה, היה נעים כזה, והיא אמרה לי שהם נורא רוצים שאני אבוא ללמד. אמרתי, טוב, אני אבוא. ואז הם כל כך סמכו, המכללה, שאמרו לי שהם רוצים לתת לי מתנה. אז חשבתי ככה בראש, איזה מתנה אני יכולה לבקש מהבית ספר. ואז עלה לי בראש שאני נורא רוצה ללמוד מוזיקה אלקטרונית, קורס למוזיקה אלקטרונית. ואז אמרתי שאני רוצה, ואז יריב אמר שהוא יעשה לי פרטי את הקורס הזה, וככה באתי אליו איזה 3 חודשים פעם בשבוע, הוא לימד אותי את כל היסודות של מוזיקה אלקטרונית, ומאז יש לנו חברות מאוד גדולה. בהגדרה, קודם כל, מה זה אומר להיות אומן? כמה דברים אתה צריך להקריב בחייך? כי אני תמיד מדבר עם הסטודנטים ואומר להם, תקשיב, אתם נכנסים לתחום, שיש הבדל מאוד גדול, פער מאוד גדול בין לאהוב מוזיקה ולשמוע בבית, לבין שזה יהיה החיים שלך. אז דבר ראשון, מה שאמרתי לעצמי בתחילת הקריירה, אני לא יודעת מאיפה היה לי את החוכמה הזאת, אמרתי לעצמי, אני לא עורכת דין. כאילו, אני לא מעניין אותי כלום. אני בשביל, עושה מוזיקה בשביל המוזיקה, ולא מעניין אותי חוקים. ואכלתי אותה מלא, אתה יודע, אבל זה לא עניין אותי, ועד היום זה לא מעניין אותי. עכשיו, מה שחשוב באומנות, בלהיות, להתעסק באומנות, ביצירה, זה להרגיש נקי בגוף, בנשימה, להרגיש שאנחנו לא, שאין משקעים מיותרים, שאנחנו נקיים בזרימה, שום דבר לא נתקע. עכשיו, אני למדתי עם השנים ששואלים, צריך, מה פתאום בא לך לכתוב, או פתאום זה. אז אני אספר לכם על חוויה האחרונה שהייתה לי עם עצמי, ושתבינו. הייתי צריכה להלחין משהו מאוד גדול, אבל לא היה לי זמן. אז מה עשיתי? קבעתי עם עצמי פגישה. אבל הגעתי למסקנה שב3 שעות, זה הזמן שאנחנו צריכים, לכל דבר. לא יותר ולא פחות. למה? כי ל3 שעות צריך להגיע, להרגיש נוח, כאילו לקחת את הזמן, לא 3 שעות. 3 שעות זה מספיק זמן שאתה נכנס אליהם, ואתה פשוט מנסה להיות נקי. למה להיות נקי בראש? כי היצירה זה סוג של קסם. וכדי שיקרה הקסם, צריך שיהיה מקום נקי ולא מבולבל, אלא משהו שמחכה לקסם, שיוכל לעבור דרככם. אם זה לא ברור, אז הוא לא יעבור. אבל אם הוא ברור ואתם רוצים את זה, אז 50% יש לכם את הקסם. כי אתם נכנסים לריכוז עם עצמכם שאין לכם אותו ביום-יום.
אתם נכנסים פנימה לתוך הנפש. ובתוך הנפש אתם פוגשים את עצמכם ומתחילים לראות מה כואב, מה פחות, מה בא לכם עכשיו. ובקיצור, השלוש שעות האלה זה הדבר. אוקיי? לא יותר. אחר כך זה נמאס. אז קבעתי פגישה עם עצמי, וזהו, והלחנתי את קהלת. ספר מאוד יקר וקדוש, והלחנתי אותו ב-45 דקות. הזמן שלקח לי להלחין אותו. עשיתי אותו בטק אחד, בלי גיטרה, שירה, ועכשיו אני לומדת את זה. עכשיו, נורא חשוב לתת עוגנים, כי להלחין זה כזה... אז אמרתי, אוקיי, אני קובעתי עם עצמי פגישה. אבל עוד דבר צריך להיות, כאילו, נגיד, היה לי מאורע מאוד חשוב באותו חודש, הייתי צריכה להתחתן. אבל לא משנה, זה יכול להיות הבר מצווה של מישהו יקר לכם, משהו חשוב. אז תמיד כדאי להדביק יצירה למשהו שאתם הולכים לעבור בקרוב ולהגיד, אני מספיק את זה עד לשמה. כדי שאתם תיהנו קודם כל באירוע שיהיה לכם באמת, כי אתם עשיתם את העבודה, כן? ואחרי האירוע אתם יכולים באמת להקשיב לזה ולראות מה עשיתם. אבל לגרום לעצמכם, אנחנו צריכים כאילו להזרים לעצמנו מים נקיים. וזה כל מיני פטנטים שאנחנו כאילו, ברגע שאנחנו מחכים לזה משהו גדול, ואנחנו עושים משהו גדול תוך כדי, אז זה קורה משהו גדול. ואז זהו. על איזה דברים אתה צריך באמת, כמה דברים אתה צריך להקריב בחיים כדי באמת לצאת מכובע של אומן, כדי באמת לחיות את החיים האלה, ובסופו של דבר להפוך את זה למשהו שהוא גם to make a living, כדי להמשיך לעשות את זה. הדבר המאוד חשוב זה שתוכל להתקיים מזה. כי אם אתה לא יכול להתקיים מזה, אז אתה לא יכול לעשות את זה. אז כאילו, זה... וכל אחד לומד בחיים שלו במה הוא טוב ואיך הוא יכול להתקיים ולעשות את זה ולשתף את זה. אבל חייבים להרגיש טוב. אין מצב שמרגישים עניים, או שמרגישים שדפקו אותנו החיים, ואין מצב כזה. אנחנו באים עם לב פתוח, ואנחנו רוצים לראות מה יש לנו להגיד. כי תדעו לכם, כמו שלכל אחד יש את התביעת יד שלו, אז גם הגוף שלנו, לכל אחד יש את הקול שלו. עם המנעד, מהמבנה של הגוף, הפיזי. וכל אחד יש את הקול המיוחד שלו. ותמיד תחשבו שאולי יש לכם משהו לגלות לעצמכם ולאחרים שאתם יכולים לעזור. כי זה הקטע של יצירה, שאנחנו כאילו נמצאים בתוך איזו בעיה שלנו, אבל מוציאים אותה והיא כאילו, הבעיה הזאת כאילו, היא מצליחה כאילו לעזור לעוד אנשים, או להפיל איזה אסימון אצל מישהו אחר. וזה... מזה מורכבים החיים, שאתה מפיל ועושה הסימון עם מישהו ומפיל הסימון אצלך. כאילו, הסימונים זה חלק מהחיים, כאילו, אופ, אני מבין. אז אופ, אני מבין. אז זה ככה, אז זה וזה. ולאט לאט ככה מבינים דברים, ולאט לאט הידע הזה הוא יכול כאילו להתפרץ בטירוף. יש היום יותר מתמיד, נגיד, כל ההייפ סביב להיות אומן, במיוחד אם זה פרפורמר, אנחנו בעידן הניו מדיה, יוטיוב, כוכב נולד, הכוכב הבא, הכוכב הקודם, אקס פקטור, דה וויס, 1001 אמריקן גוט טלנט, זה בדיוק כאילו העידן הזה של הפרסום באינסטנט, כולם רוצים לקחת איזה חלק מהעוגה, ואז כמובן נהיה איזשהו צוואר בקבוק. איך בתעשייה כל כך מסועפת אתה מצליח להתבלט או סטנד אאוט? זה נורא פשוט. זה קשה, אבל זה פשוט. זה כל אחד מקשיב לבטן שלו. כי אתם, כל אחד יודע את האמת. עכשיו,
ביצירה, שאנחנו יוצרים משהו, הדבר הכי הכי חשוב, כי זה לא שאתה יוצר לעצמך, אתה יוצר בשביל מישהו אחר, כי אם היינו יוצרים לעצמנו, אז מה זה משנה איך אנחנו נראים? אבל אם אנחנו יוצרים לאנשים, אז אנשים צריכים להאמין לנו. עכשיו, איך מאמינים לנו? כאילו, מה זה להאמין לנו? להאמין לנו זה שאתה אומר את האמת של עצמך, כאילו, אתה לא משקר, זה מה שאתה יודע. אז זה האמת. כאילו, יכולה להיות פחות טובה או יותר טובה, אבל זה האמת שלך. והאמת שלנו תמיד מנצחת. אתה מבין? כי אפשר להלביש את האמת בכל מיני צורות אחר כך, אבל האמת היא מנצחת. ובגלל זה כשאנחנו נמצאים בתקופה שיש מלא, כמו שיריב אמר, מקומות שאפשר להיות בהם, כל אחד עם איפה שהוא נהנה יותר. את אוהבת מוזיקה אלקטרונית, אז תשאבי לשם. את אוהבת מוזיקת עם, אז תשאבי לשם. כאילו, במוזיקה כל אזור הוא חיים שלמים. וכל אזור אפשר להגדיל בידע ולהגדיל, להגדיל בידע. והבטן שלנו זה לא משנה מה יגידו חברים. חברים זה לא חשוב, זה חשוב, אבל זה לא. זה מה שהבטן שלכם אומרת. אם אתם יודעים שאתם לא מתביישים בזה, ושאתם מרגישים בנוח שמישהו אחר יקשיב לזה, זה האבן. איך באמת נשארים רלוונטיים, ועדיין גם לא רק רלוונטיים לבחוץ, רלוונטי לעצמך, לכוח הזה שאתה רוצה להמשיך לתת עוד. במיוחד שהיום אנשים, אני רואה גם סטודנטים וגם אנשים מבחוץ וכל מיני אומנים, זה שאם אוקיי, אחרי שנה, שנתיים, שלוש, זה לא קורה, הם לא מגיעים לוומבלי לאיזה 100,000 איש, טוב די, מרימים ידיים, מפרקים את הזה, אני ילמד משהו אחר, יתעסק במשהו אחר. איך ממשיכים במשך שנים, שזה לא איזה תחום שהוא עורך דין או איזה פקיד שומה במס הכנסה, להמשיך עם האמונה הזאת לעשות את זה ולהיות רלוונטי. רלוונטי, אני לא יודעת מה זה רלוונטי, כאילו, אבל אני יודעת שמה שחשוב, שמה שאמרתי קודם, שהמוזיקה יש מלא מה ללמוד. ואסור להתעקע בשיר המסכן הזה שעשינו. שיר, אז אוקיי, שיר, עוד שיר, בסדר. כולה שיר, זה לא כל החיים שיר. ועוד שיר, יבוא עוד שיר. עכשיו, כשעושים אלבום, מה זה אלבום? זה אוסף של החיים שלך בתקופה הזאת, עד לתקופה הזאת. כאילו, אם אתה עושה אלבום, אז צריך להיות בו את כל הצבעים של החיים שלך, כדי שבעוד, נגיד, 5 שנים, שתעשה את התקליט השני, שאתה תשמע את הראשון, אתה תדע איפה היית, והיום אתה כבר לא שם. וככה בשלישי, אתה תדע מה עשית, ואתה כבר לא שם. כי המחשבות שלנו משתנות. עם החיים אנחנו מבינים דברים, אנחנו כל הזמן משתנים. אז כל תקופה שאנחנו עושים תקליט, אז פה המחשבות שלנו. ואז מקליטים, יוצאים, ואז אנחנו פוגשים את עצמנו ומבין. נגיד, בא אליי בחור, לאולפן, יש לי אולפן בבית שאני עושה הפקות. חבר של חברה שלי הכי טובה. ממש. ובא אליי עם שיר שהוא הולך להוציא לרדיו, וכולו על השיר הזה, כאילו כל החיים שלו. בסדר, זה נגיד, בסדר. ואז שמעתי את השיר. ופשוט נפלו פניי. ואז אמרתי לו, בעוד 5 שנים, שבן שלך ישמע את זה, אתה תהיה גאה בזה? אמר, כן. אז אני אמרתי לו שזה, אני חושבת שלא. וזה, כי כשעושים שיר נורא מתרגשים, וצריך להיות נורא אכזרי, אני נורא אכזרית, כאילו, גם עם עצמי, וגם לאנשים. אם משהו לא בסדר, אני ישר אומרת, כאילו, אני לא מנסה להיות נחמדה וזה, כי אני יודעת שהאמת היא החשוב, זה לא משנה באיזה מילים אני משתמשת. האמת, זה העניין. אני רואה הרבה מאוד אומנים שבאמת עברו, כמו שאת אומרת, מאלבום לאלבום, שינויים מטורפים.
ניקח לדוגמה את מוקי שהיה מדבר על יבנה בחורות וסמים, והיום מדבר על הילדים. עד כמה המקום הזה של להפוך להיות משפחה ואימא ולגדל שני ילדים מקסים, עד כמה זה בטא בתוך המוזיקה שאת כותבת בעשור האחרון? אני אגיד לכם, זה חשוב מאוד מה שיריב אמר. החבר שלי מאוד טוב, כשנולד לו הילד הראשון, הכתיבה שלו ממש השתנתה. כל הלוחמנות שהייתה לו הלכה. אמרתי, יו, איזה בסה, וקרה לי אותו דבר שנולדו לילדים, כאילו, אין מצב, כי כשאתה בלי ילדים, אתה לוחמני. אבל לוחמני לא על החיים, אלא על עצמך. כשבאים הילדים, אתה כל כך מתפלא מהיופי של היצור הזה שנולד, שאתה נהיה טוב. נגיד, הייתה לי בעיה עם גברים, לפני שנולדו לי, ונולדו לי שני בנים. והלכה לי הבעיה הזאת, כאילו, אני לא מפחדת מגברים, אני רואה אותם קטנים, ואני אומרת, איזה חמודים הם, הם בכלל לא מפחידים, זה הכל בסדר. ואז גם הכתיבה נעשית רחמנית יותר, ואני לא כועסת על אף אחד. אז היו לי שני תקליטים שהם היו שם, במאפרח, וכאילו שירים שמחים. אבל אני שמחה שעכשיו, באלבום שאני עובדת עכשיו, חזרתי לרע. אבל זה לא קל, זה לא ברור מאליו, שזה מאוד קשה. אבל כן. לאורך הקריירה גם היו לך המון, מעבר לתחומים שונים ואזורים שונים ששרת, המון שיתופי פעולה ופרויקטים מעניינים. בשיתופי פעולה זה באמת למזג את האמת שלך עם עוד בן אדם אחר. אז אחד זה איך מוצאים את ה... איך יודעים מהו השיתוף פעולה הנכון, איך בוחרים אותו, אם בכלל, ואיך באמת ממזגים את ה... כי אנחנו מאוד קנאים לגבי האמת שלנו, אז איך ממזגים את זה ביחד? קהלת אומר, טובים השניים מן האחד. וזה ככה, כאילו, כשאנחנו נותנים לשני מעצמנו, אנחנו מקבלים פי אלף יותר. אז כאילו, לתת זה לא אתה מפסיד. לתת זה להרוויח. אז ככל שאנחנו לומדים לתת, אנחנו מרוויחים. ואם אני פוגשת מישהו שרוצה את הקול שלי לזה, משהו קטן בתוך השיר, והוא מביא, אז אני עושה את זה, כי מה הבעיה בשבילי לעשות את זה? ואפילו, אני לא יודעת מה נהיה מזה. אתה לא יכול לדעת מה נהיה, אבל אני אספר לכם על משהו שעבר מזמן, אז אני יכולה לדעת מה נהיה מזה. הטור מצחך עם אריק איינשטיין לפני 30 שנה. הזמינו אותי לעשות קולות, אחרי שכבר עשיתי איתו קולות לתקליט קודם, אבל זה מצב כזה שהם מתקשרים, אני לא יודעת אותך לעבור, ואני בא לחזרה, בא לאולפן, היי, ביי, תודה רבה, וזה נגמר, אוקיי? אני ממשיכה בחיים שלי, והם ממשיכים לעבוד על השיר, מוציאים אותו לאור. ואז מה שקורה. עכשיו, במקרה הזה של הטור מצחך, זה מאוד מעניין מה שקרה לי. וזה קשור בקול שלי. כשהתחלתי לשיר, היה לי קול גבוה נורא. בתקופה שאריק פנה אליי לסור את הטור מצחך, הייתי בתקופה הגבוהה עוד. ושרתי שם את התפקיד הכי גבוה בקול. והכל בסדר. אחרי 10 שנים, אני עברתי דברים, התחלתי לסנוע את הקול הגבוה שלי, וגם סניתי את כל הקטע הזה של שירים גבוהים, וככה הגעתי למותק, לתקליט הראשון שלי, שהוא נמוך. כאילו, שום דבר גבוה, רק נמוך. וכשאתה מתחיל לשיר נמוך, אז הקול הגבוה שלך הולך. כאילו, אתה לא משתמש בו. לא משנה, והייתי נורא מבסוטית מעצמי שאני מצאתי את המקום שלי. אבל אחרי 10 שנים אני מקבלת טלפון מההפקה של אריק. אריק רוצה להקליט את השיר עוד פעם.
למה? אחרי שהוא שלגר מטורף. למה? ככה. אמרתי, טוב, בסדר, אני הקלטתי כבר, תשתמשו בקול שלי. לא, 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 הוא רוצה הכל להקליט מחדש. כולל הפוגות והכינורות והכל. ואני ראיתי שזה הסוף שלי. אמרתי, אמא, איך אני לא אגיע לקול הזה? כשעשיתי, אני לא מגיע לקול הזה. ואז באתי לאולפן, אני ויהודית עשינו את הקולות, וישר ככה סידרתי את עצמי, אמרתי, יהודית, תעשי את הקול הגבוה ואני עושה את הקול שלך. היא אמרה לי, אין בעיה. נכנסים לאולפן, אריק, מוניטור, חדר הקלטה, אני באה, מגיע התור שלי, אז אני אומרת לאריק, אריק, אני עושה את הקול השני, אני לא עושה את הקול הגבוה. אמר, מה פתאום? תעשי את הקול הגבוה. אמרתי, לא, לא נראה לי שאני אגיע, זה נורא גבוה, ו... תלכי, תשירי, הכל בסדר, ככה. והוא שלח אותי לחדר השני, שמתי את האוזניות, והצלחתי להגיע. וזהו, זה הסיפור, אוקיי? אבל אני המשכתי לחפור בקול שלי ב-20 שנים אחרי. ולפני 3 שנים הייתה איזו תוכנית ברדיו ששמו לי את כל השירים שעשיתי לפני שהתחלתי לעשות תקליטים. ופתאום, ובתור בן אדם שמבין בסאונד עכשיו אני מדברת, פתאום אני שומעת את הקול שלי ואני אומרת, יואו, איזה קול יפה, איפה הוא? ואז פתאום אמרתי לעצמי, למה אריק התקשר אליי? בגלל שהוא הכיר אותי? הוא לא הכיר את קורין. מה הוא אהב בי? רק את הקול. ואני לא הבנתי את זה אז, וכאילו אני מבחינתי, הקול שלי זה היה הכי... דבר הכי לא חשוב, וזה לא מעניין. ורק עכשיו, אחרי שהוא נפטר לפני שנה, אני פתאום התחלתי להבין שהיה משהו בקול שלי שאני בכלל לא... ושהוא ראה את זה. זהו. אבל כבר מאוחר, אין לי את זה. אבל לא משנה, העיקר שאני שמחה, שהבנתי. בהמשך שיתופי פעולה, לך שיתוף פעולה לא מזמן גם עם סטודנט שלנו. איך זה היה בעצם לקחת לכיוון יותר קלאסי שירים ש... מיכאל? נכתבו, כן. הוא למד פה? כן. לא נכון. כן. עכשיו אני יודעת למה אני אוהבת אותו. הוא לא אמר לי. כן, אז... וואו. איזה כמה מילים באמת על החיבור הזה, וגם הקשבתי לדברים, ובאמת זה... אתה מדבר על התקליט הקלאסי שעשינו? כן, וגם, שנה? כן, וגם הביקורות היה שזה הוציא בעצם דברים אחרים. זה בעצם עוד מפגש שלקח אותך לאיזה קצה אחר, אז כמה כזה מילים על ה... אוקיי. אז רק אני חייבת לתת לכם איזה פריוויו קטן. לפני 3 שנים, אני אמרתי לעצמי שנמאס לי מלהקות, נמאס לי מגיטריסטים וכלהקות, דבס וטופים, ובא לי שקט על הבמה. רק אני לבד עם הגיטרה, והתחלתי להופיע בקפה ביאליק. מאז ועד היום. והלבד הזה עשה משהו נורא טוב. ובאחד ההופעות הגיע מיכאל. אז הוא ניגש אליי אחרי ההופעה, הוא אומר, שלום, אני מיכאל גוטליב. יש לי רעיון שנעשה שירים שלך בריביה קאמרית, שאני אעשה, כתוב עיבודים לפסטיבל הפסנתר. את רוצה? אמרתי לו, כן. אז הוא אומר לי, אז מה? אז אמרתי לו, נקבע. בקיצור, הוא בא אליי אחרי כמה זמן, הוא השמיע לי משהו שהוא עשה, נורא אהבתי. אמרתי לו, תעשה. הוא אומר לי, מה? אמרתי לו, תבחר. אמרתי לו, אחרי שתבחר, תגיד לי, ואני אגיד לך את הסולמות, כי זה לא אותם סולמות. כי אז היה לי קול אחר. ואחרי 1-2 הוא בא אליי עם השירים, נורא אהבתי את הרשימה שהוא עשה, ישבנו לפסנתר, אמרתי לו את כל הסולמות, והוא אמר לי, כיוון, משהו, את רוצה להגיד לי איך, מה, מו? אמרתי, מה שאתה רוצה, תעשה. הסוף של הסיפור זה שבחזרה האחרונה, לפני שזה היה כלים אמיתיים, בחזרה האחרונה של המידי שהוא השמיע לי,
שמעתי את כל העיבודים שהוא עשה, ונטרפתי על הכל, חוץ מצליל אחד בקשר הירח שהפריע לי. הדבר היחידי מכל הצלילים שהוא כתב היה אחד רק. והוא הוריד את זה והכל היה פיקס. והוא כתב מיליונים של צלילים. כאילו, חופש, זה הקטע. והייתה הופעה מדהימה, והייתה כל כך מדהימה שעשיתי מזה תקליט, שהוא היה צריך לצאת עכשיו במלחמה והוא לא יצא, אז הוא יחכה לדצמבר, וזהו, תשמעו אותו בדצמבר שהוא יצא, קוראים לתקליט, לאלבום, זה גם, הוא נתן את השם, לתמונה נוספו הרבה צבעים, המון צבעים. טוב, אני סוג של ככה, חשפתי אותך עוד ברצון שלך, שוב, למצוא עוד מקומות ודברים שעוד לא היית, את הנושא של העולם היותר אלקטרוני בקרביים שלו. עוד כמה כל העידן באמת האלקטרוני, הדיגיטלי, משפיע עלייך היום בעבודה שלך באולפן וביצירה היומיומית. תראו, מבחינתי, מוזיקה אלקטרונית אין לה דורם מפסול. כאילו, הלך העידן של הדורם מפסול. וגם אני כבר לא משתמשת בדורם מפסול, עם נגנים, אני אומרת קצת ימינה, קצת שמאלה. כאילו, אין לי שמות לצלילים, כאילו, לא מעניין אותי אם זה דורם, זה רם, זה פאזל. זה תלוי מה הציל הבא אחריו, אבל הוא הראשון, זה לא משנה לי מה הוא. כאילו, לא אוהבת לדבר על הצלילים. בעניין שאין שירה, בעניין הזה, שזה מאוד חשוב, שזה רק כלים. הקטע שהוא השליטה בכל מילימטר של מוזיקה היא נורא גדולה, כי במוזיקה אמיתית של דו רה מי פה סול מאוד קשה לחתוך דו דו, כאילו אין, צריך שיש איזה יופי באקורד, לא יכול להיות כזה צליל, אבל במוזיקה אלקטרונית אתה עושה רע של משהו וזה לא קשור לצליל, אבל הוא נותן לך מימד שאתה מוסיף לו ריברב, ואתה מוסיף לו פלנג'ר, והוא נהיה לך שמש פתאום. ובמוזיקה קלאסית אתה צריך בשביל ליצור שמש, לקחת 1,000 כינורות ושיסתובבו סביב עצמם, ואולי יצא שמש. כאילו, באלקטרוני אתה לוקח איזה משהו קטן, חתיכת גיטרה, חתיכת פלסטיק, חתיכת משהו, ואתה מחבר זה עם זה, זה עם זה, ואתה יוצר עם זה, זה לא קשור לדורי מפסול. איך את היום מפיקה גם אומנים אחרים אצלך באולפן? יש לך איזה תהליך קבוע של עבודה? מאיפה אצלך מתחילה להיווצר ההפקה? או הרעיון להפקה? זה תמיד קשור בבן אדם ובחיים שלו שאני צריכה לדעת. כי אני כאילו צריכה לתרגם את הבן אדם למוזיקה. וכדי לתרגם אותו נכון, אני צריכה לדעת על החיים שלו, כדי לראות שאני מבינה אותו נכון. אז קודם אני צריכה להבין כמה שיותר דברים, כי כשאני עובדת עם מישהו, אני מוחקת את עצמי, אני לא קיימת. אני רק בשביל הבן אדם השני. ואני צריכה מלא מלא אינפורמציה כדי לבנות את ה... לבנות לי את ה... את ה... את הבן אדם שעומד מולי, ואז מתוך מה שאני מבינה, אני יכולה להתחיל להמליץ, ללכת לפה, ללכת לפה, אבל קודם כל אני צריכה להבין את הבן אדם. התקליט הראשון היה של מאיר גולדברג וחבר שלו. זה היה הניסיון הראשון, ואחר כך, הראשון האמיתי זה היה של קרמלה גרוס וגנר, שאירן צור בדיוק ניגן איתי בהרכב של אנטרטיקה. ואני הכרתי אותו בבית ספר לסאונד של יואב גרה. הוא למד ברימון, בס, ובאו תלמידים של רימון לבית ספר של יואב גרה שלמדנו סאונד. אנחנו היינו צריכים ללמוד להקליט אותם, והם היו אמורים לקבל שיר מזה, כאילו, שנקליט אותם. ככה הכרתי את אירן. בקיצור, אירן פנה שאני אעשה לו את ההפקה, והוא היה התקליט הראשון, אחר כך עשיתי את המחשפות, אחר כך מלא. אבל צריך להתחיל. להפיק את עצמך זה לא בריא. כי אתה חייב מראה.
אתה לא יכול להיות המראה של עצמך, כי כשעושים תקליט, הבן אדם שעושה תקליט, אז מבחינת הבן אדם שבו, הוא במקום הכי נמוך שלו. למה? כי בתקליט הוא חושף את כל האישיות שלו. אז הביטחון הוא נורא נמוך, ומתוך הנמוך הזה אי אפשר להפיק. כאילו צריך שמישהו יהיה חזק, שיקשיב לכל הפחדים ולכל הזה, ולשמוע את השירים מתוך הפחדים ולהחליט. אז בגלל זה שאני עשיתי תקליט, תמיד לקחתי מפיק, כי אני לא יכולה לעשות את זה לעצמי. לשיר ולרוץ לצד השני וללכת לשמוע. אבל יצא לי בחיים שלי שהפקתי את עצמי, כי לא הייתה לי ברירה. אבל זה יצא רע. וגנזתי את זה. בשנות ה-90, התקופה של הרבה מאוד נשים חזקות ברוק הישראלי. היום אנחנו אחרי איזה עשור שהיה איזה כמה ניצוצות של דיוות, אבל זה כבר פחות קורה. את רואה איזו סיבה לזה שאנחנו פחות שומעים איזה נשים דומיננטיות ברוק אנד רול, שממש עושות רוק אנד רול? תראה, הרוק אנד רול הוא נהיה משהו מאוד יקר. כי להופיע עם הרכב טוב כמו שצריך, אז מאוד יקר. אז מראש זה ירד. כאילו אי אפשר, המון הרכבים לא יכולים בעצם גם להופיע וגם להתקיים. ואמרתי, אי אפשר לעשות מוזיקה ולהיות אני. אז צריך למצוא את כל אחד את הרזולוציה שלו, איפה הוא מוצא את עצמו שהוא. כי להופיע עם הרכב זה מלא כסף. אז הרוק אנד רול, למשל, המוזיקה האלקטרונית, היא לא צריכה הרבה כסף בשביל להופיע. אתה בא עם כזה דבר, ואתה מסודר, אתה עושה מוזיקה, אתה... זה לא עולה לך כסף, אבל אם אתה צריך להביא הרכב, זה הסעה, וזה מנהל הצגה, וזה סאונדמן, וזה תאורן, וזה... שהחיים היום, כאילו, בגלל הקושי של התקופה שאנחנו חיים, שאנחנו לא בתקופה של שלמה המלך, למשל, שלמה המלך היה. התקופה הכי טובה של ישראל. גם שלו. זה שלו. ובגלל זה הוא פחד, הוא פחד למי הוא ישיר את זה. כן. על זה קהלת. מה יהיה עם כל מה שהוא עשה? במבט על כל מה שקורה היום בתעשייה בארץ, בעולם, עם כל התנודות, יש באמת המון נישות, אבל לאן את חושבת התעשייה בארץ מתקדמת מבחינת המוזיקה? איזה דברים את מזהה בתוך אומנית שכבר עברה כמה גלגולים בתעשייה? המזל ששירים תמיד אפשר לכתוב, זה לא נגמר. כי הקושי הוא לא נגמר. והזווית שממנו אפשר לתקוף את זה ולהביא אותה, זה לא נגמר. אז זה המזל שלנו. ובגלל זה אוהבים אנשים מוזיקה. ובגלל זה אנשים מורידים מוזיקה. זה לא משנה שכבר לא קונים, אבל אנשים אוהבים מוזיקה. אז בסך הכל, מה שהשתנה זה הדרך למכור את זה, אבל החוויה עצמה נשארה, ופשוט כל אחד בתחום שלו צריך להתפתח ולהמשיך. אין משהו אחר. זה מה יש. בתקשורת עם הקהל, היום הפידבק, אם פעם זה רק היה ללכת להופעה ולקבל את הפידבק מהקהל, היום הפידבק הוא יכול להיות גם מיידי בעולם הניו-מדיה, ברשתות החברתיות, בקומנטים, בלייקים. עד כמה את מתייחסת לזה, עובדת גם בתוך כל העולם החדש הזה? העולם החדש הזה הוא מדהים. כי מה שקרה בעולם החדש הזה, זה שפעם רק פוליטיקאים, אומנים, אנשים כאילו שהיו מראיינים אותם בעיתון, אז היית שומע את דעתם, ולא היית שומע את דעתם של האנשים. היום זה נפתח, וכל אחד יכול להביע את עצמו, וזה הדבר המדהים שקרה. אז אני לא צריכה להביע, אני לא מביעה. יותר קל לי לא להביע, אני עושה מוזיקה, אני לא צריכה לדבר. שאנשים ידברו. כאילו, זה חשוב, הדיבור הזה, אני... זה שכל אחד יכול להגיד את עצמו, ואני כל כך אוהבת את זה, זה מטריף אותי.
טוב, תן זמן לשאלות שלכם. בסופו של יום, את דיברת, את הרגעת מהתקופה, נגיד שנות ה-80, 90, שאז... גם 70. גם. אבל סי המוזיקה, אבל 90, בכל מקרה, שלחברות הטיפטים היה המון כוח. נכון. זאת אומרת, אומן שהיה רוצה להתחיל, וזה היה עושה כמה סקיצות, כמה דמויים, היה הולך, מחתים. זאת אומרת, היה איזשהו גב, היה משהו מאוד ברור, הפרדה מאוד ברורה בין האמנות לכל הסיפור של הכסף. היום זה קצת, אין גבול. אין הפרדה. שני את הדיסקים הראשונים שלי, אף חברה לא רצתה לממן. ואני השקעתי את כל הכסף. ולא הרגשת שזה משפיע איפשהו? לא. ברגע שאת מממנת הכל זה... לא, אני הייתי גאה, והבאתי להם מאסטר, אמרתי להם, זה מה שאני רוצה, זה התקליט שלי, רוצים להוציא לי? כן, הוציאו לי. אחר כך עשיתי את השני, חשבתי שהם יעזרו לי, אמרו לי, לא. אז השגתי את הכסף, וכל הכסף שרווחתי באנטארקטיקה, שילמתי למועתק ול... ככה זה. כי היום באמת אומן הוא יותר מאומן, זאת אומרת... כל אחד צריך לממן את עצמו, המימון העצמי זה לא בושה, זה... מה שאני אומר, שבגלל שאומן היה מתעסק בכל כך הרבה דברים מעבר לאומנות, האם זה לא פוגע ביצירה, זאת אומרת, הוא גם יחצן, הוא גם רוקול בעצם, או של עצמו. אתה לא חושב על זה באותו רגע, הכל, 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 הכל. יש יום אחד שאתה חושב על ההפקה, יום אחר אתה חושב על זה. וכל פעם, לכל זמן ועת, כאילו, כל זמן אתה חושב על משהו, ואז לאט לאט אתה בונה לך את ה... אני מהמלחמה הזאת, שהייתה עכשיו, למדתי משהו. אולי כולם יודעים, אבל אני, אני לא ידעתי את זה. כאילו, היום-יום שלנו זה גם מלחמה. כאילו, כמה אנחנו נותנים את הכל, או כמה אנחנו שומרים לעצמנו. כמה אנחנו... היה לי אפילו במלחמה, פיתחתי לעצמי מלחמה אישית. עשיתי מלחמה לגרביים שלי. הרגשתי שם חמאס. כי פתאום, בגלל המלחמה והבלגן, לא מצאתי אף זוג. והתחלתי להילחץ מיום ליום, וכל יום אני אומרת, אני לא מוצאת, אני לא מוצאת. בסוף אמרתי, אני עושה מלחמה, אני שמה אחת משובצת ואחת כחולה. ופשוט הרבבתי וזהו, ונרגעתי. היום מצאתי תואמים, אבל זה... אבל כאילו הקטע שצריך להילחם, אין מה לעשות. בתור מי שיש לה באמת כישרון אדיר במוזיקה, למה כאילו לא ניסית אף פעם דווקא לפנות לקהל של חו"ל? כי הארץ בכל זאת, אי אפשר הרבה להצליח. תראה, כשהתחלתי את הקריירה, בשנות ה-80, היה לי קשר עם מפיקה מאוד גדולה בצרפת, בפריז, שהייתה ממשפחת הולידיי, ג'וני הולידיי. לא יודעת, מישהו הכיר לי אותה, ובאתי אליה לפריז, והיה לי אז הקלטה של אני משתגעת שעשיתי עם יהודה עדר, ובאתי אליה, והיא אמרה לי, בכיף, תשארי פה שנה, אני מצמידה לך כותב בצרפתית, ותתחילי לעבוד שנה. אז חשבתי, אמרתי, מה פתאום? אני רוצה רק בעברית ונוצא רק בארץ, וזהו. חתכתי, לא נכנס אפילו לשנה הזאת. כאילו, זה לא מעניין אותי לעשות את זה בחו"ל. תוך אהבה לעברית או לארץ? תוך אהבה לארץ ולעברית. תודה. בבקשה. את מסוגלת לכתוב עכשיו מוזיקה בעברית? כאילו, בשיח הציבורי שנוצר, שקצת קשה? אם אני יכולה לכתוב? כאילו, להתייחס לזה? אני עושה את זה בדרך שלי, כן. בטח. רציתי ככה, אם תוכלי לחזור למקום ה... ככה מאוד דייק, בקטע של דווקא, בתור מי שכותבת שירים פנטסטיים בעיניי, לשקט הזה, דיברת על זה בהתחלה, זה נשמע כאילו הצלחת לייצר איזשהו state of mind שכתבת. כשאת כותבת שירים, ובכלל, אם אפשר קצת יותר... דבר על השלוש שעות האלה? זה השלוש שעות האלה. איך נוצר הקסם הזה? קודם כל, אתה צריך לקבוע עם עצמך, שיהיה לך את השלוש שעות האלה. כי בשלוש שעות האלה, בשלוש דקות אתה עושה את השיר. אבל אם יש לך את השלוש בשקט, עם אף אחד, בלי טלפון ובלי חבר שקופץ, ואתה יודע שאף אחד לא נכנס לך לפריים, ואז אתה מחפש, אתה פשוט מתחיל לחשוב,
פנימה עמוק, כי הקטע זה להיכנס פנימה עמוק, או לכתוב, או לשיר, להקליט. אני ממליצה כל הזמן להקליט. עכשיו, אתם, יש ביניכם מנגני גיטרות שמלחינים? אז אני יכולה לתת לכם טיפ. לא לגעת בגיטרה? לא. אבל זה טיפ רק לגיטריסטים, אני מצטערת על הכלים האחרים. אבל זה פטנט ממש טוב. תורידו את מיתר מי הגבוה. טוב, תנגנו רק עם 5 מיתרים. כי המי הגבוה, אני גיליתי שהוא נורא דומה לקול שלנו. שלי. שלנו. לא משנה. והמי הגבוה, מבחינת הגיטרה, הוא נותן לנו רק את הצבע של האקורד. כאילו אם אתה לוחץ על הסול, הוא נותן לך את השבע של הסול. הוא נותן לך את הצבעים של האקורד, המי הגבוה. כאילו אם אתה מוריד את המי הגבוה, ואתה ממשיך לנגן אותו דבר, אתה מקבל אקורד בלי צבע. ומה זה עושה? זה נותן למוח שלך להמציא את הצליל שחסר. כי אם אתה שומע את הצליל הגבוה, אין צ'אנס שתוכל לחשוב על משהו אחר, כי כבר מראש אתה שומע משהו גבוה. אם אתה מנטרל את המקום הגבוה ולא שומע כלום, אז אתה יכול לשמוע בראש את הצליל הגבוה. זהו. אבל זה טוב לכל הכלים, בקטע הזה של להחסיר משהו. לגבי האמת, הוא לא לומד פיתוח קול, אני כן לומד פיתוח קול, השאלה, מה לוקח? כאילו, מה צריך לתת ברוק? האם ללמוד, או ללמוד לבד? מה את מציעה? ללמוד תמיד זה טוב, קצת. כאילו, לא ללמוד יותר מדי. אני כל החיים שלי למדתי קצת. עשיתי קורס הזה האחרון עם יריב, אבל הלכתי לאלכס וייס ללמוד הרמוניה של ברקלין, שיש להם הרמוניה מסוימת, אז עשיתי אצלו שנה. אצל רפי קדישסון עשיתי שנה מוזיקה קלאסית, אצל עוד מישהו, כי הקטע זה לא יותר מדי לדעת את החוקים, אלא להבין את ההיגיון. אם אתה לומד נגיד הרמוניה, כן? ואתה מבין כאילו מה זה הקווינטות ומה זה כל הקטע הזה של ה... אתה לא צריך להבין יותר מדי. מספיק כשאתה מבין שזה קיים, אז אתה כבר יודע את זה. כי מה שקורה, אני יצא לי ללמוד, הייתה לי דלקת ביד. שנה שלמה לא יכולתי לנגן. ולא יכולתי להפסיק לעשות מוזיקה, אז קניתי סינתסייזר פעם ראשונה וניגנתי ביד שמאל. והלכתי לאוניברסיטה בתל אביב, וביקשתי מהמורים אם אני יכולה לבוא בתור סטודנטית לא מן המניין. וקיבלו אותי, ועשיתי שם שנה, והכל כתבתי ביד שמאל, כתב חרטומים, אבל לקראת סוף השנה, אחד המורים נתן לי עבודה הכי גדולה. להלחין את שלונסקי, 3 שירים. והוא שלח לי איזה 100 טקסטים של שלונסקי, קיבלתי את זה במלא דפים. כשאני בחרתי 3, הלחנתי אותם, ואז אמרתי, תראה, לא נעים לי, אבל אני... בקיצור, מה שהיה בסוף, שכל הבית ספר ניגן, ואחד משנה רביעית כתב את העיבוד. ואז בעצם כולם השתתפו בחגיגה. אבל כשבאתי, נגיד לפסנדרנית, רציתי לשיר לה את זה, בגלל שלא הבאתי לתווים, היא לא יודעה להצטרף. וזה משהו שאני... היה לי קשה, כי אנשים לומדים, אבל אין להם את הקלות הזאת של פלוט להיכנס, בלי לפחד. כאילו, וזה, כשלומדים יותר מדי לפעמים, זה סוגר, ואז נורא קשה לצאת מזה. בגלל זה אני אומרת, רק קצת להבין. טיפין. כן, וכל פעם להעמיק במשהו אחר, אבל זה לא צריך לקחת את זה כי אנחנו מחוקקים את ה... אנחנו יוצרים את האמת שלנו. אתה יכול להמציא כל מה שאתה רוצה. אתה יכול להגיד, הציל הזה, יחד עם הציל הזה, פחות הציל הזה, ועוד הציל הזה. יוצא לך כזה דבר שהוא מדליק.
אתה מבין? המקום שלנו ביצירה זה להמציא. אז... you're free. אני עוקב אחרי הקריירה שלך הרבה שנים, ואני אשמח לדעת איזה אלבום מהאלבומים שהקלטת הייתה החוויה הכי מיוחדת בעינייך, שלמדת אותה. אני ננק, כי זה האלבום שגנזתי לפני, והייתי צריכה... אני אוהבת כל פעם לעבוד עם מישהו חדש, כי זה אנשים חדשים, זה כיף. ועבדתי עם מישהו שהוא היה נורא מוכשר. אבל כשהוא נכנס לאולפן, הוא כל כך... הפחד כאילו... ואני הייתי אז בחברת תקליטים, ו-$70,000 זרקתי לפח. לא בא לי להלאות אתכם, אבל $70,000 זרקתי לפח. בסוף אני אמרתי, טוב, אני אפיק את זה, כי אין כבר כסף. אז אני הפקתי את זה, ואז לא ראיתי ש... וזה החלפתי הכל, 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 חוץ מהבסטופים. ואז הכל היה תקוע. ואז אי אפשר היה לעשות עם זה כלום, ואז אמרתי, לא רוצה כלום. ואז ב-NMC, המפיק שהיה אחראי אליי, אמר לי, תמצאי פתרון, תחשבי. ואז ישבתי בבית וחשבתי, איך אני עכשיו מקליטה אלבום שאין לי עכשיו תקציב. ואיך אני עושה את זה? ואז הלכתי בבית כמו אריה בכלוב. ובאריה בכלוב פתאום עלה לי בראש שיר של ביאליק שלמדתי בתיכון, שבחיים לא זכרתי אותו. אבל מהסיבובים פתאום זה קפץ. וזה שיר שהוא מספר שם על בן מלך שהוא היה צריך למצוא משהו, והוא אמר שתמיד צריך אתה מוצא תמיד במקום הכי קרוב אליך, ששם זה נמצא. אז אני אומרת, אוקיי, זה פה, בבית, איפה זה? התחלתי לחפש במטבח, בשירותים, בחדרים. עברתי בכל החדרים, ואז הגעתי לחדר העבודה שלי, והיה המחשב. ואז הוא היה חדש, ולא לא ידעתי עליו כלום. הסתכלתי עליו, הוא הסתכל עליי, אמרתי לו, זה אתה. ואז 3 חודשים למדתי את הספר של האודיולוג'יק, ועשיתי את כל התקליט מחדש עם מרקו גורקן, מוזיקה אלקטרונית בלבד, אחר כך הוספים טופים. וזו הייתה החוויה הכי גדולה שהיה לי במוזיקה, לעשות את זה מחדש, וזה היה מדהים מבחינתי. תשמעי, זה חוויות שהילדים האלה עוברים, ואני לא רוצה להיות במקומם. אבל הם עוברים חוויה מיוחדת להם, כאילו... זו חוויה מאוד גדולה שהם עוברים, כי לעשות מוזיקה בתנאים, עם אולפן, ועם נגנים טובים, ולהיחשף לשיא של המוזיקה היום, כאילו... לקבל את החודש הזה או חודשיים שהם נמצאים בתוך הפקה כזאת, והם... לומדים מה שהם לא היו לומדים ב10 שנים. אז אחר כך הם צריכים לעשות את העבודה שלהם, אבל הם מקבלים מלא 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 ידע, שזה חשוב. גם. ההכנה של הספר של קהלת, במסגרת איזה פרויקט זה? פסטיבל אהוד, הערב הפותח, בנובמבר, 6 בנובמבר השנה. רגע, איזה שיר את הכי אוהבת? הכי את גאה בו. שיר שאת הכי גאה, שאת רוצה להגיד. יש שיר כזה. יש לך כל כך הרבה יצירות מופת. אני אגיד לך מה, בגלל שהשירים זה כמו ילדים. אתה מוציא שיר, זה ילד. שאתה מלביש אותו עם העיבוד, אתה דואג לו שלא יהיה לו חם וקר. כל שיר זה ילד, אני אוהבת את כל השירים. אין לי שיר שאני אוהבת יותר או שיר פחות. אין מצב כזה. אבל יש לך המנון. כבודו ממורן כבר. כאילו, אני לא מתווכחת איתו, אבל... זה לא קשור, אבל זה, אתה יודע, יש... כל שיר הוא, יש לו את הקטע שלו. אני לא עושה מהתחרות. היה כיף לשמוע אותך. מאוד. אתה יודע איך קוראים לך? יעל. יעל. אני ברצף
רציתי לשאול משהו על הקול הגבוה. אני באה מהתחום הקלאסי. ורציתי לדעת אם היום ברוק את חושבת שיש גם לבנות, כאילו, אני לא יודעת, שאפשר לשיר גבוה שחייבים לעבור לקול הנמוך. תראי, רק גבוה זה מטריף לי את המוח. לא, גם לי. אני לא יכולה לשמוע גבוה הרבה. אז בשיר, אם את עולה פעם אחת גבוה, אז בסדר, אבל לא כל הזמן להיות גבוה גבוה. אבל כאילו, אתה צריך כזה... מה שקורה שאתה צריך כאילו לרדת באוקטבות שלך? לא, אתה צריך למצוא מקום. אני אגיד לכם משהו מאוד מאוד חשוב, אוקיי? זה ממש הכי חשוב. כשאנחנו שרים, הקול שלנו צריך להיות אותו קול שאנחנו מדברים. כי אנחנו לא עכשיו שרים, אוקיי? וזהו. עניתי לך? כאילו, את לא תצעקי. אם את רוצה להעביר משהו, איזו מילה חשובה, את לא תצעקי. תחשבי בהיגיון איך את רוצה שהמילה הזאת תגיע לאוזן שלי, שאני אוכל להבין אותה. אז תחשבי, את צריכה כל הזמן לחשוב איך לבן אדם השני יהיה לו נעים להקשיב. כאילו, זה כל הזמן מה שצריך לחשוב. מי האומנים שהכי השפיעו עליו? ריי צ'ארלס. לורי אנדרסון. מי היה האומן שהכי כיף לשתף איתו פעולה? אני יודע שיולי טראמפ מצווה לך, למשל, אתם הגעתם מאותו מצוות הוונדסה קרבי, ואיך זה היה בעצם כשהיא הפיקה בעצם את התקליט שלך? מדהים. ותשמע, כשאתה עובד עם חבר שמכיר אותך, מה שאמרתי קודם, שאתה צריך להכיר טוב טוב את הבן אדם, אז כשאתה עובד עם מפיק שמכיר אותך, אז זה חוסך מלא מלא עניינים, נכון? כאילו, זה יותר קל, כי כאילו, לא... אני אגיד לכם מה, במוזיקה, כמה שפחות לדבר, ככה יותר טוב. כי להסביר דברים, ובמוזיקה להגיד, זה ככה, ככה הרגשתי, פה בקטע הזה אני מרגישה ככה. לא צריך לדבר, כאילו, כל אחד חושב מה שהוא חושב, וכל מילה היא מיותרת, כאילו... רציתי לדעת אם התהליך של כתיבה, אם כבר את כותבת טקסט, אותו דבר, ואתה יודע איך אותו המקום הפסום שאת כותבת במוזיקה? וגם כשאת מתחברת לאחר כך מלחינה את זה, או באיזשהו תהליך כזה או אחר, אז אותו דבר להתחבר לטקסט שכתבת את, ואו שאת לקחת טקסט של מישהו אחר ויחסת אותו לעצמך על ידי איזה ש... זה בדיוק זה. זה בדיוק זה, כי בגלל שנולדתי בתוניס ועליתי בגיל 8 לארץ, אז כאילו הרגשתי תמיד שאין לי ידע מספיק בעברית. ותמיד קינאתי בארקדי דוכין, שהוא גם עלה בגיל 9-10 מרוסיה, והוא כותב. כאילו, לא אין את הבעיה הזאת. כאילו, הוא כותב, והוא שר את מה שהוא כותב. ולי אין את זה. זאת אומרת, מבחינתך זה עדיין לא שפתם? לא, זה לא קשור לשפתם. כאילו, עברית זה לא שפתם שלו. והוא כותב את זה כאילו זה שפתם שלו. אני לא מצליחה לכתוב בכל... אני כן מצליחה לכתוב שירים, אבל מעט. כאילו, לא פרסמתי הרבה שירים. אני מעדיפה לחפש טקסטים אצל אנשים אחרים, שאני אגנב מהם, מאשר אני אתאמץ לכתוב בעצמי טקסט. כאילו, אני מעדיפה למצוא אצל מישהו אחר ולהלחין אותו. היום לא, אבל פעם כן. היום אני כותבת בעצמי. את זן אדיר כתבו לך או ש... זן אדיר זה סיפור מאוד טוב. ב-85, עוד לפני אנטארקטיקה, הייתי בפסטיגל ושרתי בחיפה בפסטיגל. והייתה איתי זמרת צעירה. והיא אמרה לי שהיא מכירה מישהו שאני נורא אוהב לעבוד איתו. קוראים לו מאיר גולדברג. ושהיא רוצה להביא לי טקסט שלה, אני אלחין לה. והיא הביאה לי את זן אדיר. והלחנתי לה, ובינתיים הוצאתי את אנטארקטיקה, והוצאתי את שפתי מ... 5 שנים עברו, והיא לא הוציאה אותו. אז אני מתקשרת אליה, ואני אומרת לה, מה עם השיר?
עזבתי את המוזיקה, תעשי את זה את. אני לא במוזיקה יותר. מכל מה שכתבת, כמה שחרר, כמה יצאה, כמה נשאר? כמה באחוזים. כמה נשאר בבית? מלא שירים. כמה יצאו? כמה אלבומים יצאו? מה שבאת. מה, במספרים? כותבים, ואחר כך משתחרר, כי מרגישים איתו שירים. אני לפחות עושה 3-4 תקליטים עד שאני מוציאה תקליט. זאת אומרת, זה אחוז גדול שאת לא מוציאה. הרוב אני לא מוציאה. טוב. טוב, תודה רבה לכם. תודה. שיהיה לכם בהצלחה. שיהיה לכולם, כן, בהצלחה. בשנה טובה.